שלום לכולכן, מה שלומכן? בואו נדבר היום על הידיים. הידיים הן שלוחות של הלב. זאת אומרת שאנחנו אוהבות משהו, כשאנחנו מרגישות אהבה, כשאנחנו מרגישות רגשות חיוביים, אז זה מתבטא או בליטוף, או במגע, או בעיסוי, או בחיבוק. ולחילופין, במקרים פחות טובים, כשאנחנו כועסות, או כשיש לנו אמוציות, או רגשות מאוד חזקים שליליים, באנו לסתור למישהו, או להרביץ, או לשבור, או להשתמש בידיים שלנו בשביל לבטא את מה שהגוף מרגיש. הידיים הן שלוחות שלנו. הכוונה שנגיש בהם זה מה שיעבור אל הצד השני, או החוצה מאיתנו. זאת אומרת, מכאן מתנקים החוצה, כמו גם בכפות הרגליים והרפלקסולוגיה וכו', גם עם כפות הידיים. אז היום אני רוצה שנדבר על כמה אופנים שונים של הידיים, כמה דברים שונים שאפשר לעשות איתם. הידיים הם בעצם, כמו שיש מימיקה של הפנים, יש גם מימיקה לכפות הידיים. איך שאנחנו נגיש את היד בריקוד, זה גם יהיה הצורת ביטוי והכוונה שתתקבל בצד השני. זאת אומרת, אם אנחנו נעשה תנועות מאוד גדולות, אז הרושם שיתקבל יהיה רושם של כעס, או רושם של תנועות חזקות. לעומת תנועות עדינות וחלקות, שהן יותר זורמות ויותר נשיות. איך שכף היד שלנו תהיה מונחת, איך שהאצבעות שלנו יהיו מונחות, להכל יש משמעות, והכל מקבל ביטוי בעצם גם דרך הריקוד. אז באופן כללי, בריקודי בטן, הידיים שלנו מונחות, כאילו הן נחות. זאת אומרת, הן רכות. זה כאילו שהן כאילו אוחזות במשהו. גם ככה, גם ככה, גם ככה, בכל מצב שהוא, המנח הוא כאילו של אחיזה קטנה של איזשהו עט, של משהו קטן. זה המנח, זו העמידה הקלאסית. עכשיו, אנחנו עושות עוד כל מיני דברים עם הידיים, כמו למשל, להעביר את הגל מצד לצד. אז אנחנו גם משתמשות במפרקים. זאת אומרת, אם נגיד, התנועה הייתה רק של המפרק, היא הייתה נראית ככה. כי כף היד לא עובדת, אבל בגלל שאני מעגלת גם את האצבעות, אני מוסיפה לתנועה הזו רכות. תראו את ההבדל בין זה לזה. התנועה של הידיים הרכה והזורמת מאפשרת גם לכל כף היד בעצם לקבל ביטוי ומעגליות, שהופכת את כל התנועה הזאת למין מעגל של מים, למין דבר מהמם כזה של זרימה. אז זה לגבי המנח של הידיים. יש לנו כל מיני דברים שאפשר לעשות עם הידיים, כמו למשל התנועה שלימדתי אתכם בשיעור, שזה זה. אז זה הצורה המרובעת של הדבר, דיברנו על זה. מה קורה פה? מעבר. כמו שעושים יום הולדת שמח, מפה לשם, אנחנו פותחות את כף היד ומייצרות ריבוע. זרוע, כף יד למעלה, זרוע, כף יד למטה. ואנחנו מחליפות ומחליפות. זו הצורה המרובעת, וזו הצורה העגולה. זה תלוי מאוד במימיקה של כף היד שלנו, איך היא תיראה ומה היא תגיש. ומכאן אנחנו יכולות לעלות למעלה. עם הידיים אנחנו גם מתפללות, אנחנו מושכות אלינו שפע, כמו שאני אומרת לכם הרבה בשיעור. אנחנו מושכות אלינו את השפע מלמעלה, שמות כתר על הראש, מבקשות בקשות, מביאות לעצמנו עוצמות חדשות. אז אנחנו עולות ויורדות, או מתעגלות, או מסתובבות. יש לנו גם את התנועה של העיגול, של לקטוף פרחים בשושנים, של העיגול, או לנגב חומוס. זו התנועה העגולה. זה משמש אותנו גם כשאנחנו עולות למעלה ויורדות, ובהתחלה בצד אחד, ואז בצד השני.
זו התנועה של היד. היא עולה והיא יורדת והיא מסתובבת. אז היו לנו 3 דברים. היה לנו את המנח של היד, כשאנחנו עולות ללמעלה, כשאנחנו יורדות, כשאנחנו מלטפות את הקירות, כשאנחנו מתעגלות, כשאנחנו קוטפות פרחים, כשאנחנו מבקשות שפע, מושכות מלמעלה עד אלינו. איך שנניח את האצבעות, איך שנניח את כף היד שלנו, זה הרושם שייווצר. זה מה שנבקש, זה מה שנקבל, זה מה שניתן. שימו לב בכפות הידיים שלכם. ואולי דרך כפות הידיים תוכלו להרגיש מה קורה בתוך הלב שלכם. וזה ייתן לכם עוד איזושהי אינדיקציה למה בא לכם לעשות עם הידיים, למה שקורה בנפש פנימה. ואני מאחלת לנו בריאות נפשית, ותנועות ידיים חיוביות ויפות, וגלים אינסופיים של שפע וברכה ואהבה.